הגוף מרגיש בהבדל. 99.9 של סנו, סדרת מוצרים המנקה ומשמידה, 99.9 מהחיידקים. חזרנו. טיפולים חדשניים בבעיות אורתופדיות שונות בכפות הרגליים של תינוקות. זה הנושא שנדבר היום עם פרופסור מרק אידלמן, מנהל מחלקת אורתופדיית ילדים בבית החולים רמב״ם. שלום לך, פרופסור. שלום. מהן הבעיות המולדות הנפוצות ביותר בכפות הרגליים של ילדים? או של ילודים אפילו? אוקיי. יש שתיים שהשכיחות ביותר. אחד זה קלאפוט, וזו בעיה באמת רצינית. קלאפוט זה כף רגל מעוותת בכמה מישורים. זו למעשה הרגל עם קלאפוט, שחלה מהפכה בשנים האחרונות, מהפכה של איגנסיו פונסטי. של מה? מהפכה של איגנסיו פונסטי, מי שהמציא את השיטה של שומרנית בטיפול של קלאפוט. היום אנחנו עושים ניתוחון קטן, בגיל 6-8 שבועות, חותכים גיד אכילס, וזה כל מה שאנחנו עושים היום בקלאפוט, בנוסף לגיבוסים. מהיפוקרט עד שנות 2000, מה שאנחנו עשינו בכף רגל הזאת, זה בעצם ככה, גרמנו לאיזשהו עיוות באמצע של כף הרגל, ובגיל שנה אנחנו היינו עושים ניתוחים די גדולים, לא ממש תמיד מצליחים, ובסופו של דבר, גם אם כף הרגל הייתה נראית ישרה, היא הייתה נשארת נוקשה. היום הילדים שיש להם קלאפוט למעשה, אנחנו עושים בהדרגה תיקון בגבסים, זה בדרך כלל לוקח בין 6-8 גבסים, אחר כך עושים חיתוך של גיד אכילס, ובזה זה נגמר ברוב המקרים. היום אתה כמעט ולא יכול להבדיל בין כף רגל תקינה וכף רגל עם קלאפוט אחרי טיפול של פונסטי. וזה בשורה ענקית למשפחות. אז בעבר היו שמים גבסים, נכון? והיו משנים את הגבסים גבסים כל כמה שבוע. זמן. אני זוכר כשהייתי בחור צעיר, היינו עושים גבסים עד חצי שנה, ואחר כך היינו אומרים ב-90% להורים שאין מה לעשות, צריך לעשות ניתוח, היינו עושים ניתוח, וכף רגל הייתה נשארת נוקשה בידיים הכי טובות בכל העולם. היום זו המניאובר של פונסטי, שהוא עושה את זה משנות ה-50, בשנות 2000, כל האורתופדים בכל העולם עברו לשיטה השומרנית, וזה מה שעושים היום. אז הוא קורט, הוא חותך את גיד האכילס, והוא שם גבס בשינוי הפוזיציה. מפני שבעברית זה נקרא כף רגל סוסנית, כף רגל סוסן, אקווינוס, כף רגל היא כזאת, גיד אכילס נשאר קצר עם הגבסים, אנחנו חייבים לחתוך אותו, זה חיתוך מלא, ובסופו של דבר, בכף רגל יש כל התנועות, כמו אצל בן אדם רגיל. הגיד אכילס, כשאתה קוראת אותו, הוא הרי אחראי על התנועה. אחרי 4-5 שבועות, הוא מתאחה מחדש? מתאחה במצב המאורך. יצא לי כמה פעמים לנתח ילדים עם קלאפות שחתכנו גיד אכילס, אתה בקושי רואה איפה שהיה צלקת, צריך להרגיע את ההורים, כן. לא יקרה שום דבר עם גיד אכילס, הוא יהיה בסדר ויתפקד כרגיל. איזה עוד מצבים ישנם? אוקיי. פתולוגים בכפות הרגליים שלהם? הרבה פעמים ילדים נולדים וכף רגל נראית ככה, זה נקרא קלקני אובלגוס, כן. צריך להרגיע ההורים, אחרי חודש בלי טיפול, כף רגל חוזרת למקום, זה בגלל הלחץ של כף הרגל על הקיר הרחם של אמא. הבעיה עוד נפוצה, לא פחות, אני חושב, מהקלאפוט, אולי אפילו יותר, נקרא מטטרזוס ורוס או מטטרזוס אדקטוס. מה ההבדל? הקדמת כף הרגל נוטה פנימה. ב-90% זה מצב גמיש. אנחנו קוראים לזה מטטרזוס אדקטוס. הנה, יש לנו פה תמונה. כן. אם זה גמיש, אין צורך בשום טיפול. צריך להרגיע את ההורים, סבתות, סבים, בעיקר גננות. זה חוזר בלי שום טיפול, מקווה שלא פגעתי אנושות בקליניקה הפרטית שלי. ב-10% אנחנו קוראים לזה מטטרזוס ורוס, זה מצב נוקשה, כשאני לא יכול בקלות להחזיר את זה עם היד. להחזיר את זה. שנים רבות אנחנו טיפלנו את זה, וגם היום בעולם מטפלים בזה בגבס, כמו בקלאפפוט. יש בשורה להורים. ההורים צריכים לעשות משהו?
לא, אנחנו שמים גבס, אחר כך כל מיני סדים, כל מיני... יש סדים עם, עם לילה ישנים, עם כן, נעליים מיוחדות. יש היום פטנט ישראלי מעולה, אני כבר עובד עם זה משהו כמו 5-6 שנים, זאת הנעל, נקראת אנפו, תהרוג אותי, אני לא יודע מה זה, אנפו, וזה עשוי מחומר תרמו-אלסטופלסט, שזה חומר תקת ולבת מאושר, מאושר גם למאכל, הוא לא אלרגני, הילד יכול אפילו ללוס אותו. אתה שם את זה, תוך 3-4 שבועות, כף רגל הופכת להיות לרגילה. שמים את זה כל הזמן, או... כן, זה, אתה יכול להוריד לכאן. את זה לשעה, לשעתיים, תלוי מה, מהנוקשות של כף הרגל, אבל הבשורה היא שאין... זה חומר מאוד, מאוד נעים. כן, שאין צורך בגבסים יותר. הנעל עושה את העבודה הזאת בלי שום גבס. כלומר, היא מחזירה את ה... בגלל הזווית הזאת, היא מחזירה את הרגל החומר למקום. החומר הזה, זה בעצם גורם ללחץ מתמיד של קדמת כף הרגל המעוותת, ובהדרגה הכף הרגל הופכת להיות לישרה. זה מקביל לתיקון שיניים, כן? לשיניים עקומות ששמים את הברזלים ואת הקוביות. משהו כזה. זה נעל מצוינת יותר, כן. עם שיעור הצלחה ממש בלתי רגיל. פטנט ישראלי? כן. כחול לבן, לכן זה כחול. כחול לבן, כן. הבעיה שכיחה עוד יותר מכל מה שאמרתי, זה קיימת אצל 25% מהאוכלוסייה, זה כפות רגליים שטוחות. פלטפוס, מה שפעם. פלטפוט, פלטפיט, כן. פלטפוס בשם הגרמני. כן. הרפואה בארץ בשנות ה-50 הייתה רפואה של רופאים יקים שבאו מווינה או מאוסטריה או מגרמניה, אז היה פלטפוס והולפוס. נכון. אז קיים אצל 25% מהאוכלוסייה הכללית. ב-90% זה גמיש, מה שנקרא פלקסיבל פלטפיט, ואין צורך בשום טיפול. וזה מה צריך להדגיש, בצבא קנדה, אני לא יודע כמה היא קרבית, עשו מחקר פרוספקטיבי היחיד בעולם, לקחו 800 גמישים ו-1,000 כמוני, וישבו אחרי שירות של 3 שנים, לא יודע כמה קרבי בצבא קנדה, והגיעו למסקנה שההבדל היחיד בין שתי הקבוצות, בין פלקסיבל פלט פיט ואנשים עם כפות רגליים נורמליים, זה אחוז שברי מאמץ. שהם מן הסתם יותר גבוה אצל אנשים נורמליים. זה אומר... הוא יותר גבוה אצל אנשים כן, נורמליים? כן, מכיוון שהכף רגל יפוך. גמישה בורחת מכל עומס. כן. זה אומר שברוב המקרים אין צורך, לא, בס, לא ב... מדרסי. ולא בשום טיפול, וגם בטח לא בניתוחים. יש אחוז קטן. באיזה מקרים? באיזה מקרים צריך לנסות, כן. לעשות טיפולים? אז זה מה שאני רוצה להגיד. Rigid flat foot, זה בעיה של מרכיב בתוך רגל כף הרגל. כף רגל נוקשה. ברוב המקרים, אצל מתבגרים, אצל ילדים, יש מה שנקרא tarsal coalition, שיש חיבור בין אחד מהעצמות של כף הרגל, וזה צריך לפתור על ידי בעיה כירורגית. יש מצבים שהגיד אכילס, מאוד מקוצר. זה צריך להאריך גיד אכילס. אין הרבה ילדים שדורשים טיפול עם rigid flat feet, כף רגל נוקשה, אבל יש כאלה, ואלה באמת צריכים טיפול כירורגי. מה לגבי רגליים עקומות? רגלי O בצורה קיצונית, אוקיי. או רגלי... אנחנו עכשיו בורחים כלפי טיפה מעלה. טיפה מעלה היא טיפה יותר. כלפי, לא, כף הרגל הטיפ טיפה יותר. כלפי מעלה, אצל ילדים... שיש להם עיוות משהו בברכיים. כן. אז הכי נפוץ זה physiological genuvarum, הברכיים עקומות, רגלי או מה שנקרא, כן. שעד גיל 2.5 הכפות רגליים שוב הופכים להיות ישרות לחלוטין, בלי שום טיפול, וזה מה שצריך להגיד, בלי שום טיפול. יש קבוצת ילדים מאוד קטנה, שזה נקרא tibia vara, או blount's כן. disease, אלה לא רק שלא מתיישרים, אלא הופכים להיות יותר עקומים וצריכים כן טיפול כירורגי. אחר... בעיה היא שעד גיל 2.5, אני אף פעם לא יודע לאיזה קבוצה הם שייכים. 90% יתיישרו בלי שום טיפול, 10% צריכים טיפול. מה חלון ההזדמנויות? וזאת אולי השאלה האחרונה שאני אשאל אותך. זה מה שאני אומר, אחרי גיל 2.5 אנחנו עושים טיפול, אנחנו רואים בצילום
שקיימת בעיה גרמית, אלה הילדים שאני לוקח לניתוח. לניתוח. כמה שפחות ניתוחים, כמה שפחות כבשים, אם אפשר, יותר טוב. נכון. זו באמת בשורה. נכון. תודה רבה לפרופסור בבקשה. מרק אדלמן. תודה. אחרי הפרסומות, טיפול בזיהום בעצם הזנב, וגם תשובות לשאלות ששלחתם אלינו, כבר חוזרים. התוכנית משודרת בחסות. למה לסבול מברזל? ברזל קומפורט של אלטמן. נוח לעיכול וגם טעים. אלטמן.